CultureBuzzs, Shalom. My name is Yoram Kaniuk. I was born in Tel Aviv, in Israel. I live in Tel Aviv, Israel. I was born in 1930. I'm reading from my book, 1948, on Hebrew, Tashach. היה או לא היה, כך או אחרת. לשום זיכרון אין מדינה, לשום מדינה אין זיכרון. אני יכול לזכור או להמציא זיכרון, ובא בעת להמציא מדינה או לחשוב שבעבר היה אחרת. אין מדינה שיכולה להיות אחרת אם לא הייתה קודם לכן לא אחרת. מה שחשוב מכל הוא אם נכון שהאיש המבולבל בבית החולים אכן אמר לי, מתוך עומק הבכי הגדול שלו, מבלי ששאלתי אותו כלל, כי הכל בחיים, ואולי גם במוות, גם במודע שעדיין לא היה בו, מושתת על שלושה עיקרים, נקמה, בגידה וקנאה. שאלתי אותו מה בקשר לאהבה, באשר לאהבה, הוא אמר אהבה. אהבה רק כשהיא נבגדת או כשהיא בצחוק. אהבה באה אחרי הבגידה. אצלך היא תבוא לפניה. חשבתי לכתוב, שיכתוב ספר הפוך מספר ראוי, וקרא לו הדבר הכי מצחיק שקרה לי במלחמה. בסופו של דבר כתבתי אותו בשם אחר הזה, תשח, שאינו מצחיק כלל, כי רציתי לכתוב באמת על הדבר הכי מצחיק שקרה לי במלחמה. ממש אחרי השיחה עם האיש המבולבל בכניסה לבית החולים של ירושלים המובגלת, שהיה מנזר איטלקי שהוא שם בבית מטבחיים לחיילים, הושקפתי במיטה אמיתית והוצפתי עונג יען כי שכבתי על סדין אחרי כל החודשים האלה. רגלי כאבה מאוד, אבל כשמקמתי חשתי טוב, הסדין נגע בגבי. כוס מים עמדה ליד המיטה, משתייה, ושתיתי ממנה, ובדיוק ברגע שהתחלתי להרגיש כמו בן אדם, נשמע לפתע רעש עז, התקרה קרסה מפגש שחתך אותה, וקראיה התלויים החלו לנשור כמו זרנוקים של סמרק. ושתי נזירות מיהרו לעברי ועלו אותי לאלונקה, ובדרך למרתף כוסיתי בשיח נוצרי קדום שהמשיך לזרזף מן התקרה. האחות הביטה בי, הייתי ירום למחצה, היא אמרה בעברית מגרמנת שהניסיון להתגבר על השטן דומה לניצוץ מהגיהנום הנופל על לבוש החתונה, החתונה של הנפש. לפי בן עזאי, כך אמרה, ואני זוכר, לפי בן עזאי, חשקה נפשי בתורה, התקיים העולם באחרים. היה קשר בין הדברים, הייתי צעיר, היא הייתה צעירה, הייתי ירון למחצה. היא הייתה לבושה כנזירה, אבל החליטה להיות בתולה ואני נאלצתי להיות בתול, והיא, אינני זוכר מדוע, הוסיפה ואמרה, הרופאים משחקים את אלוהים. אני כנראה זוכר, כי הרי את הכאב היום אי אפשר לזכור. אבל אני זוכר שכאב, האחיות הורידו אותי, אותו יבק, למזרן בלי סדין, הפעם צחקתי משום מה אחת הנזירות אשר נאי שנאמר כי אין הומור בשמיים מימה לא שמיים כנראה צחוק ולא יודע מה הוא בדיוק הקול הזה שבוקע ממני ומה פתאום נפתחו הפנים נקטרתי ביסודיות מעורכת כבוד בשאלה שאלה על מה אני חושב שאני מעקם ככה את הפה שלי היא דיברה עברית די ראותה ואני יודע שאני סתם אני לא חושב אני כותב, אני סתם, היא אמרה, אבל אתה נראה כמו, כמי שיודע לחשוב, אמרתי לה, שאולי אני אנסה לחשוב, היא אמרה, אתה יודע, אתה מתוק של איש, ואז עצרה פתאום, כי לא יודע מה לומר לבחור בן 18, שעוד מעט יחטו לו את הרגל, אמרתי לה, שמה, שמצחיק אותי, הוא שרק עכשיו, רק ככה שכבר לא ילחם עוד, תפס שאין לי מושג באיזו מלחמה לחמתי, מה בכלל קרה לי במלחמה הזאת? ומדוע המשכתי להילחם כאשר הסיכוי לחזור אליי באגר היה אפסי? אמרתי לה שאני מבין שאני לא יודע בדיוק מי אני, שאני לא יודע מה אני עושה ולא יודע איפה אני הייתי. אחרי שהשכיבו אותי על המזרן, המצחיק מרתק שהלך והתמלא בפצועים, היא רצה למסדרון להביא עוד מישהו.